שלום שרון, שלום אגיב. אתה אומר שמדובר בבקע בחומה ושאי אפשר לחזור לאחור, כלומר למרות הביקורת אתה כן רואה הישג במקרה. אני חושב שזו אסטרטגיה נבונה מאוד. הטקטיקה של הביצוע שלה היא אומרת הדרגתיות ויציבות. במקום שזה יהיה מהר בבת אחת ובאבחה חדה, אנחנו עושים משהו שהוא איטי אבל יהיה יציב. כי צריך לזכור, שרון, הכוונה של הימין היא לא להחליף את בית המשפט הסופר אקטיביסטי והסופר שמאלני הזה בבית משפט ימני שיכפה את הדעה שלנו מכס השופט. אנחנו רוצים שלאורך זמן יהיה בית משפט מאוזן. והטקטיקה הזאת לא רק עושה את זה, אלא גם אומרת את זה. הטקטיקה הזאת מאפשרת לאופוזיציה שיהיה לה גם קול בעניין הזה, ובית המשפט יעוצב ברוח זו בצורה שבאמת תהיה מגוונת. ואולי זה מסביר במשהו את החמיצות בכל זאת בגוש הימין שציפה לה הרבה יותר מזה, ממה שקיבלנו עכשיו? קודם כל החמיצות הוא בשני הצדדים. ואני חושב שגוש הימין אומר לעצמו בצדק שלמה אנחנו צריכים לעשות איזשהו ויתור בעולם לצד השני שהתכחש לניצחון בבחירות ושנוהג טקטיקות של טרור ומאבד סרבנות. התשובה לדבר הזה צריכה להיות נחרצות. היתרון הנוסף שיש לטקטיקה הזאת הוא שאם אסתר חיות עכשיו תלך למשבר חוקתי על מינוי שני שופטים לבית המשפט העליון, זה יהיה דבר מטורף. אני לא מאמין שהם ילכו עד שם. הרבה אנשים, אני לא יודע מה עמדתך, אומרים כן, הם לא רואים בעיניים והם ילכו עד שם. אני חושב שטקטיקת האיום במשבר חוקתי היא הליכה על הסף שמטרתה בסופו של יום היא לפרק את הליכוד, לא באמת להוביל למשבר חוקתי. וחוץ מזה, כמו שאמרת לי בבוקר, אף אחד לא מבטיח שיהיה כאן לנצח שלטון ימין, זה גם אולי שיקול במתווה המרוכח. זה שגם לאופוזיציה יש פה קול, זה צריך לזכור, האופוזיציה זה לא תמיד אהוד ברק, אהרון ברק וחבורת האנרכיסטים. האופוזיציה בסוף, הרי מה ההיסטריה מהרפורמה, שרון? הרי ההיסטריה היא, מה שמפחידים את הבלתי מעורבים, זה שהשתלטו פה בן גביר וסמוט טריץ' וגולדקנופ. וצריך לזכור שהרפורמה הזאת מעבירה את הכוח חזרה לבית הנבחרים ולקואליציה. בשלב מסוים שתיגמר ההיסטריה, גם השמאל מרכז ייכנסו לקואליציה, ואז הקואליציה תוכל למנות שופטים, ולפעמים רחמנא ליצלן עוד יהיה להם רוב. ואז גם אנחנו לא נושתק לחלוטין, כפי שקרה תחת הממשלה הכי פחות דמוקרטית שהייתה לישראל מאז קומה בקואליציה שקראו לה בשם המופרך הריפוי, מה שאנשינו קראו ובצדק קואליציית ההדרה. אנחנו מקווים שהדבר הזה לא יחזור. דוקטור גדי טאוב, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב, תודה.